אנחנו נפתח כאמור עם האיש והסקופ ברק רביד, בשום קשר הוא איש וסקופ, בלי שום קשר לסקופ הזה, כתב הפרשן המדיני של וואלה, שנתן לנו הצצה נדירה ליחסי נתניהו-טראמפ, וגם למה הוביל להסכמי אברהם, ולשאלה האם ישראל ערוכה לתקוף באיראן, ברק רביד, שלום שלום. אהלן לוסי. קודם כל, מזל טוב, מברוק, יש להגיד. די, די, תמשיכי, די. וואחת תוצאה הפלת על המדינה. תודה רבה, תודה. כשאתה יודע מה, קודם כל בוא נשמע את הדברים שהוא אמר לך, ואז נתחיל. Nobody did more for Bibi, and I liked Bibi. I still like Bibi, but I also like loyalty. I haven't spoken to him since, right? כשאתה יושב מולו, והוא אומר לך את המשפט הזה, ואז הוא חותם את זה בפאקים, אתה אומר לעצמך, אלוהים אדירים, אני לא מאמין שזה מה שיש לי בידיים? אני מנסה לשמור כמה שיותר על פאסון, כי אני אומר לעצמי, רגע, אולי הוא לא שם לב, אולי הוא ככה, אם אני אראה, נלהב מדי, אולי הוא יגיד, וזה היה אוף רקורד, כן? אז אני ככה, כן, סבבה. פוקר פייס לגמרי. מעניין, מעניין, כן, מעניין. זהו, והאמת היא אבל שהשימוש במילה עצמה היה כמובן די שוק, אבל כל ה-20 דקות שלפני, לזכותו של טראמפ יאמר שהוא בנה קייס די מפורט נגד נתניהו, כלומר, הוא התחיל עם כך שהוא די בשלב מוקדם מבין שנתניהו מורח אותו והוא לא באמת רוצה שלום עם הפלסטינים, המשיך עם זה שעם התחושה שלו שנתניהו ניצל אותו קצת בנושא האיראני, עבר לזה, מסיפר שהוא התרגז מהניסיון של נתניהו לעשות את מחטף הסיפוח והוא עצר אותו, ואז אחרי כל אלה הוא הגיע לסיפור של הבחירות עם זה שנתניהו בירך את ביידן ו... כמובן. השאר היסטוריה. כן. אבל עכשיו, למה אני אומר שהכעס של טראמפ היה נראה כל כך עמוק? כי בשלב מסוים, הוא אומר לי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, נתניהו היה הראשון שהתקשר לביידן, הוא היה הראשון, ואני אומר לו, אדוני הנשיא, אתה יודע, לזכותו יאמר, הוא לא היה הראשון, אוקיי? אז הוא אומר, טוב, אתה יודע מה? הוא היה, עשה את זה מוקדם, אוקיי? It was early. Let's say it was earlier than the most. יותר מוקדם יותר מהרוב. ואז הוא יצא עם הכללה הזאת. אז אני חושב שזה היה משהו שעוד פעם, הקש ששבר את גב הגמל היה סוגיית ביידן והברכה לביידן ואותו סרטון שיצבן את טראמפ, אבל זה היה לזה כבר בסיס שבעצם כל השנה האחרונה של כהונת טראמפ, הוא כבר לא סבל את נתניהו. אז מה בעצם, כאילו, אתה יודע, זה מעט זמן לעומת הפסד, מה, מכרו לנו פסדה לגמרי. שבעצם... נתניהו וטראמפ, זה היחסים הכי טובים שהיו יכולים להיות בין שני מנהיגים, בין ישראל לארצות הברית, זה פסד אחת גדולה. חבל על הזמן, זה בדיוק מה שקרה. במשך 4 שנים היה נוח לטראמפ והיה נוח לנתניהו, כל אחד להציג את היחסים ביניהם כאחוקים, רומן מתמשך, את לא יכולה להכניס דף נייר ביניהם מרוב שהם צמודים אחד לשני, טראמפ, זה היה נוח לו, בגלל שהבייס האבנגליסטי שלו מת על נתניהו, אז הנה, בבקשה, זה טוב לי לפוליטיקה הפנימית, להראות שאני חבר של נתניהו. לנתניהו, הבייס הימני והחרדי שלו מת על טראמפ, אז זה טוב לנתניהו גם להציג את זה. את זוכרת את השלטי חוצות, ליגה אחרת, כל הדברים האלה. וזה היה מין סוג של, בוא נקרא לזה ככה, ניצול הדדי. חברות לא באמת הייתה פה. זה כבר די ברור. אני חושבת לעצמי על כל המתנות שבעצם טראמפ נתן לנתניהו, שבאמת בסופו של דבר די עזרו לו, בוא נגיד גם בבייס הימני שלו, וגם במהלך מערכות הבחירות השונות שהיו לנו. אני שואלת את עצמי, טראמפ לא קיבל מנתניהו שום דבר בתמורה? זאת אומרת, עד כדי כך טראמפ הרגיש פגוע שבעצם, ומנוצל מנתניהו? בדיוק. עכשיו, צריך להגיד, ניתן כמה דוגמאות. לא הכל היה מתנות לנתניהו, כן? חלק מהדברים, וזה גם אמר לי ג'ארד קושנר, שחלק גדול מהדברים שטראמפ עשה, הוא עשה כי הוא רצה לעשות את זה. כן, זה שזה גם עזר לנתניהו, זה בסדר גמור, אבל לדוגמה, נושא שהעברת השגרירות לירושלים והכרה בירושלים כבירת ישראל, טראמפ עשה את זה כי זה היה נושא פוליטי פנימי באמריקה. הוא הבטיח את זה בקמפיין לאבנגליסטים, הוא ידע שברגע שהוא עושה את זה, הם מצביעים בשבילו גם בבחירות הבאות, והוא סוגר את הפינה הזאת
לכן הוא עשה את זה. כמובן שזה גם בגלל ישראל וזה, אבל זה היה עניין משני, אולי אפילו לא משני, אולי אפילו שולי, אוקיי? Okay. העניין המרכזי זה היה עניין פוליטי באמריקה. וגם דברים אחרים שהוא עשה, היו קשורים גם לפוליטיקה האמריקאית, וחלק היו קשורים ישירות לרצון שלו לשמר את נתניהו בשלטון. כמו למשל, והוא אומר את זה בצורה גלויה בריאיון, סוגיית רמת הגולן, ההכרה ברמת הגולן כחלק מישראל, הוא אומר, מה, זו הייתה, הדבר הזה היה שווה 10 מיליארד דולר, ואני נתתי את זה לנתניהו לפני הבחירות, ובזכות זה הוא היה מאחורה בסקרים, ובזכות זה הוא יצא טקו. אז עוד פעם, אני לא יודע אם באמת זאת הייתה השפעה, אבל בעיני טראמפ זה היה המצב. ולכן, אחרי שהוא עושה דבר כזה... אם אנחנו חוזרים שנינו עכשיו לאותן כותרות של ההכרה בגולן, ולהזכיר לך את כל אותם פרשנים שישבו באולפנים מנופחים, והמתנה הגדולה והגולן, יש מצב שאולי טראמפ צודק? היה לזה דברור מאוד רציני מהנשם של נתניהו ובדפי המסרים. ודאי, אגב, סקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה הראה ש67% מהציבור היהודי בישראל חשב שההכרה בגולן תעזור לנתניהו בבחירות, זה היה לפני, זה היה ממש כמה ימים לפני הבחירות. עכשיו, קשה לדעת באמת האם זה הוציא אנשים להצביע או דברים כאלה, אבל בסוף זה כן היה לזה איזושהי השפעה כנראה, וודאי שזה לא הזיק לנתניהו, אבל מה קרה? הרי אותן בחירות הסתיימו בזה שבסוף נתניהו לא הצליח להרכיב ממשלה. נכון. ואנחנו לא עוד בחירות, וטראמפ התחרפן מזה. והוא בעצם תפס את זה במיוחד אחרי שגם בבחירות השניות נתניהו ממש הפסיד לגנץ, כי גנץ היה גדול ממנו גם כמפלגה וגם כגוש. טראמפ נשאל יום אחרי הבחירות השניות בישראל, בספטמבר 2019, אומרים לו, מה דעתך על ההפסד של נתניהו? אז הוא אומר, מה, היחסים שלנו זה עם ישראל. לא עם נתניהו, עם ישראל. ומהנקודה הזאת, הוא הבין שכמה שהוא השקיע בנתניהו, זה לא הניב דבר, כן? ונתניהו כבר אולי לא יהיה ראש ממשלה יותר, ומאז, בעצם לפני הבחירות השלישיות, כן, שמתרחשות במרץ 2020, טראמפ אומר לאנשים שלו, הלוואי שגנץ מנצח. למה? וואו. כי הוא אומר, עם נתניהו, הוא לא באמת רוצה שלום, לא נצליח לקדם ככה עסקה עם הפלסטינים, והפלסטינים מתאהבים את נתניהו. את גנץ, הפלסטינים לא שונאים, והוא גם באמת רוצה שלום. אז איתו אנחנו נשיג עסקה. אגב, הפלסטינים, אתה מעלה שם סוגיה מאוד מעניינת, שלא נראית על פני השטח. זאת אומרת, היחסים של טראמפ עם אבו מאזן, או לפחות ההתייחסות של טראמפ לאבו מאזן, נגדיר את זה כך, כשהיה נראה שבעצם טראמפ לא סופר את הפלסטינים, ובעצם עושה עסקאות מעל הראש שלהם, נראה לפי בעצם מה שהוא אומר לך, זה בכלל שאבו מאזן היה מבחינתו פרטנר 100%. כן, ודאי, אני אגיד יותר מזה. אני חושב שכל השנה הראשונה לכהונת טראמפ, היחסים בינו לבין אבו מאזן היו מצוינים. טראמפ גם אומר לי, הוא היה כמו דמות אב בשבילי, שזה דבר טוב, מדהים. זה כאילו הפוך לגמרי ממה שאנחנו לגמרי, ראינו, הפוך. ממה שאנחנו לגמרי. קיבלנו את הרושם. כן, עכשיו, מה קרה? בעצם כשטראמפ מקבל את ההחלטה על ירושלים, הדבר הזה מתפוצץ, הפלסטינים מחרימים את הבית הלבן. עכשיו, טראמפ ואנשים שלו ידעו שזה יעשה בעיות עם הפלסטינים, הם לא תיארו עד כמה. Mm-hmm. זה היה אולי הטעות הגדולה ביותר שלי. הם חושבו שזה יהיה איזה מהמורה. ונתגבר. הם לא הבינו עד כמה זה עמוק. זו הייתה הטעות שלהם, שהם לא הבינו את אולי הצדדים היותר אמוציונליים, נרטיבים, היסטוריים של הסכסוך הזה. הם לא הבינו אותם, באמת פשוט לא הבינו. ואני גם אומר יותר מזה, אני חושב שבדיעבד, אם את שואלת אותי, מה הייתה הטעות הגדולה ביותר של הפלסטיני במהלך כהונת טראמפ, זה היה לפוצץ את הכל על ירושלים ברמה כזאת של זהו, לא לדבר יותר עם הבית הלבן, כיוון שטראמפ, והוא אמר לי את זה, שהוא הבין את האירוע של ירושלים, כי אני נותן עכשיו משהו גדול לישראלים, בפעם הבאה אני נותן משהו גדול לפלסטינים. הוא גם דרך אגב אמר את זה, אני חושבת, באחד המפגשים כן, שם, כן. זאת אומרת ודאי. הוא אמר, ישראל היא הבאה בתור לשלם. נכון. ואני אומר יותר מזה, בתוך הצוות, בתוך הממשל טראמפ, האדם הכי מאוזן בנושא הישראלי-פלסטיני, היה טראמפ עצמו. ולכן אני חושב שזו הייתה טעות כל כך... כל כך קשה של אבו מאזן ושל סייב עריקת עליו השלום, שהחליטו לנתק את הקשרים, להחרים את הבית הלבן, ובעצם לא לחדש אותם בכלל, כי בעצם גם אם מסתכלים על תוכנית טראמפ, בסוף תוכנית טראמפ אומרת
שתי מדינות עם בירה במזרח ירושלים. נכון. זה מה שיש בתוכנית. אני לא חושב שאם היית שואלת את אבו מאזן בנובמבר 2017, לפני שטראמפ מקבל את ההחלטה הזאת לירושלים, האם הוא חושב שבסוף תהיה תוכנית של שתי מדינות עם בירה מזרח ירושלים, הוא אומר לך, מה פתאום, לא יקרה. והנה זה קרה. ולכן אני חושב שזו הייתה טעות, באמת טעות קשה מאוד, שאגב, אם טראמפ היה מנצח בכהונה שנייה, מנצח בבחירות וזוכה בכהונה שנייה, אני חושב שהפלסטינים היו ממשיכים בחרם עליו, וזה היה עלול להביא אותם לאסון, אסון היסטורי בסדר גודל של הנכבה. והם וואו. ממש, אבו מאזן יצא במזל, כי אם טראמפ היה מנצח והוא היה ממשיך את החרם עליו, זה היה עלול להיות סופה של התנועה הלאומית הפלסטינית. אגב, יצא לך לבקש תגובה, זאת אומרת, מהצד הפלסטיני? זאת אומרת, בעקבות האמירות של טראמפ לגבי העניין? כן, לא הסכימו לומר שום דבר כאילו לייחוס on the record, אבל בוא נאמר ככה, הם היו בהלם. הם לא ידעו שהם הם היו בהלם. שיש להם ידיד בארצות הברית בעצם? כן, הם פשוט היו בהלם. גם עבורם זו הייתה הפתעה מאוד מאוד גדולה, ו... הם כאילו, זה נפל להם כרעם ביום בהיר. אתה יודע, אני מנסה לחשוב, עכשיו אני רוצה לשים אותך רגע בכובע, לא של הסופר של הזה, אלא עכשיו בכובע של הפרשן. הפרשן המדיני, הפרשן הפוליטי, שבעצם, אתה יודע, סקר לאורך השנים האחרונות את כל הקמפיינים הפוליטיים, במיוחד כאן בישראל. עד כמה בעצם הגילויים שלך משפיעים על הבייס הימני של נתניהו, או שבעצם... הכחשה מוחלטת, זאת אומרת, אין לנו מושג על מה הוא מדבר. אני אגיד לך, כשהתחלתי לכתוב את הספר, המוטיבציה שלי בעיקר הייתה קצת נאיבית אולי. אמרתי, אני פשוט רוצה לספר סיפור, זהו, והספר אגב, אין בו כמעט... בסדר, סיפרת אחלה סיפור. לא, נכון, אבל אני אומר, בספר אין כמעט פרשנות, אין דעה כמעט, זה הכל ממש נטו סיפורים ועובדות. ולא חשבתי מה זה יעשה לפוליטיקאי כזה או לפוליטיקאי אחר, ואפילו טראמפ ש... ראיינתי אותו פעם הראשונה, שהוא אמר את הפאקים, זה היה באפריל השנה, כשחשבו שאולי יהיה בחירות חמישיות. וטראמפ, כשהוא אומר לי את זה, אני לא יודע אם הוא חושב שהוא מדבר לספר, או שהוא מנסה להתנקם בנתניהו כדי לדפוק לו את הבחירות החמישיות. אני לא ידעתי בדיוק מה קורה שם, וגם לא רציתי לשאול, כי לא רציתי שמישהו יחזור בו. שבואי, אגיד לך, תמחק את זה מהספר. עכשיו, אז תראי, אני ראיתי הרבה תגובות לדברים האלה עכשיו. אנשי נתניהו, או תומכי נתניהו, אז אומרים, הנה, זה בדיוק מוכיח, עד כמה הוא ענק, עד כמה הוא גדול, עד כמה נתניהו בעצם הצליח לרמות גם את נשיא ארצות הברית, ולשמור על ארץ ישראל. זה מראה שהוא ימני אמיתי. ושונא נתניהו אומרים, הנה עוד הוכחה שהוא רמאי, נשיא אמריקאי שלישי אומר on the record שהוא רמאי ומקלל אותו, אפילו שאובמה וקלינטון אמרו את זה בעבר, הם לא מסכימים שום דבר על טראמפ, חוץ מעל זה שנתניהו רמאי. זה אומרים שונאיו של נתניהו. אז יודעת, כל אחד לוקח את זה לזווית שלו. אגב, נתניהו, אני לא יודע אם הוא ידע שראיינתי את טראמפ, אני הצעתי לו להתראיין לספר משהו כמו 5 פעמים, כתבתי לו אפילו מכתב אישי שמציע לו, מספר לו פחות או יותר על מה הספר, ומציע לו להתראיין, הוא סירב. גם רון דרמר, השגריר בוושינגטון בתקופת נתניהו, גם הוא סירב, גם יוסי כהן, שהיה ראש המוסד בתקופת נתניהו, גם הוא סירב. חוץ מזה, הרבה מאוד אנשי נתניהו אחרים התראינו, כמובן בצד האמריקאי, בצד האמירתי, ועוד אחרים, בצד הפלסטיני, ובעצם אני חושב שבדיעבד, אם את שואלת אותי, גם נתניהו עשה טעות גדולה מאוד, שהוא לא יתראיין לספר הזה, כי בסוף, אני חושב שאם את שואלת את הבייס שלו, אחת התגובות שאני מקבל כל הזמן, זה איזה ספר, שמאנשים שהם תומכי נתניהו, כן? איזה ספר נהדר, כן? שהם מאוד, מאוד אוהבים את הספר, ואני הופתעתי, אני הייתי בטוח שאני אזכה למטר כללות וגידופים, ובמקום זה אני הפכתי להיות עכשיו... אלילה, תומכי נתניהו. אני לא רוצה להשוות, אבל אתה יודע, אז מזכיר כאילו את עמית סגל שאמר שכל אנשי השמאל אמרו לו כשהוא הוציא את הספר, שהספר שלו מדהים ומקסים. ואגב, את יודעת מה? אני שמח שזה ככה, כי זה מראה... זה מראה לו על כתיבה נכונה ואובייקטיבית, וגם מסוגלים לשפוט. זה מראה שאנשים מסוגלים באמת עוד כאילו איכשהו,
לא הכל זה רק כאילו או שאתה איתנו או שאתה נגדנו. נכון, 100%. אני כן רוצה לשאול אותך על ה... אתה יודע, בסוף אתה מסתכל על הסכמי אברהם, אתה היית מבין אולי הפרשנים היחידים באופן אובייקטיבי, יש להגיד, שקמו ואמרו, ההסכמים האלה טובים לנו. זה נעשה פה צעד מאוד מאוד גדול, גם למדינת ישראל, גם מבחינת ארצות הברית. ואני יושבת עכשיו ושומעת אותך אומר בעצם שהפלסטינים עוד הפעם פספסו הזדמנות לפספס הזדמנות, לא פספסו הזדמנות לפספס הזדמנות. והשאלה היא האם אתה באמת רואה את ההסכמים האלה, אחרי שאתה בוחן אותם, אחרי שאתה בעצם מראיין את כל אסופת האנשים שראיינת, אם אתה רואה את ההסכמים האלה באמת מובילים בסופו של דבר, הם קרקע להסכם גדול יותר עם ערב הסעודית, להסכם גג, אותו הסכם גג שמדברים עליו כבר שנים עם הפלסטינים. כן. נתחיל דבר ראשון, שורה התחתונה, כן. ואני הרבה מאוד שנים לא חשבתי ככה. אני חושב ששמעתי את נתניהו מדבר על זה הרבה פעמים, אפילו אמרתי לו ישירות שזה קשקוש, ושהוא פשוט חי בסרט, ואני חייב להגיד שאת, שהוא צדק ואני טעיתי. עכשיו, למה הסכמי אברהם כל כך חשובים? בגלל שאני חושב שהם באמת עשו שינוי מאוד גדול באווירה באזור. כלומר, הם לא רק יצרו נורמליזציה עם בחריין, איחוד האמירויות, מרוקו, ואולי בהמשך גם סודן. הם עשו משהו יותר מזה. הם השפיעו דרמטית על היחסים של ישראל עם מצרים. חיממו אותם מאוד. מאז חתימה על הסכמי אברהם, היחסים עם מצרים הפכו להיות, אני לא רוצה להגיד שלום חם, אבל זה כבר לא שלום לגמרי קר. אוקיי? זה דבר חשוב. ירדן קרה אותו דבר. הירדנים מחממים את היחסים עם ישראל. אני אגיד יותר מזה, אני חושב שההסכמים האלה עשו שינוי דרמטי בתוך החברה הישראלית. אני אתן לך דוגמה, ואני מציין שם בספר בחור בשם חמדה עודה מכפר קאסם, שהוא, אני לא יודע אם את זוכרת, הלך עם שני חברים שלו, לבשו דשדשות וכפיות כאלה של זה, הלכו לשדרות רוטשילד והצטלמו כאילו הם תיירים מדובאי, וכל היהוד עמדו בתור להצטלם איתם סלפי. שבאמת, רק בשביל שהם בסוף יגידו להם שמכפר קאסם הסתלבטו עליהם, והם העלו את זה אחרי זה ליוטיוב. עכשיו, למה האירוע הזה כל כך חשוב? כי הוא מראה, בעיניי, ומאז היו עוד דוגמאות לזה, איך ההסכמים האלה, אני חושב שריקחו את הדרך שבה יהודים בישראל מתייחסים למילה ערבי. אוקיי? זה אחד. שתיים, מה הם עשו? הרי הדבר הזה בא להצבעה בכנסת, והרשימה המשותפת הלכה להצביע על זה. והצביעו כולם נגד, פה אחד, 15 ח"כים נגד. הדבר הזה הוביל בין השאר, זה היה אחד הדברים שדחפו לפירוקה של הרשימה המשותפת ולריצה העצמאית של מנסור עבאס. מנסור עבאס אמר לי את זה, שזה היה מבחינתו הקש שבר את גב הגמל, כי הוא בא ואמר באותה ישיבה, הוא אמר, תגידו, איך אנחנו יכולים להצביע על משהו שהכותרת שלו היא שלום? בואו, לא נבוא, נצא מהאולם, נימנע, אבל להצביע נגד. עכשיו, למה גם זו הייתה כזאת טעות? כיוון שהציבור הערבי בישראל, לפי כל הסקרים, 70% חשוב, אמרו בעד. עכשיו, מה זאת אומרת? ברור שהם יהיו בעד, כי זה פותח... וגם פותח לערביי ישראל, הרבה מאוד אפשרויות שלא היו פתוחות בפניהם. בדיוק. עזבי, זה יותר מהכל, אני חושב לעצמי, אם אני אזרח ערבי בישראל, שבמשך שנים אני מנותק מהסביבה התרבותית שלי, את יודעת, מהלאום היותר רחב שלי, אני מנותק, אני לא יכול להיות בשום קשר כמעט. ופתאום הדבר הזה נפתח, זה דבר ענק, שלא נדבר על הזדמנויות של עבודה, לימודים, תרבות, יש המון תחומים. עכשיו, והציבור הערבי הבין את זה די בקלות ותמך בזה, ואז נוצר פער אדיר בין הציבור הערבי לח"כים הערבים, וזה גרם גם להתפרקות הרשימה המשותפת. אז שני הדברים האלה, השינוי בחברה היהודית והשינוי בחברה הערבית, אני חושב שגם הביאה למצב שבו פתאום יכולה להיות רשימה, מפלגה ערבית בקואליציה, והיהודים זה מבחינתם כבר לא איזה טאבו ענק, גם בצד הערבי זה לא, אנשים זורמים עם זה. עכשיו, ואז מה קרה, אם חושבים על זה? נתניהו השיג את ההישג המדיני הגדול ביותר בקריירה שלו, ובמובן מסוים זה יצר את הקרקע שהביאה לנפילתו הפוליטית. זה מדהים מה שאתה אומר, אתה יודע, כי אני, תוך כזה שאתה מדבר, אני אומרת, בסוף נתניהו הביא לפה הסכם שיכל לפתוח, או שעלול, או שעתיד לפתוח, פה עוד הסכמים שאנחנו רוצים, שלא לדבר גם, כמו שאמרת, לנרמל את היחסים, לחמם את היחסים עם ירדן, ועם מצרים, ועם כולי. אבל באמת, מה הסיכוי שבסוף הדבר הזה מביא את הסטייק הגדול? אוקיי, אז תראי, דבר ראשון,
אני חושב שסעוד... הסטייק הגדול סטורן זאת הרבה. לא, אז אני אומר, כן. סעודיה זה לדעתי בהחלט משהו שאפשרי. הוא אגב לא קשור לישראל בכלל. הסעודים לדעתי מבחינתם הם מוכנים ללכת על זה לגמרי בכיף. רק מה? הם רוצים להוציא מארצות הברית, כאילו בעצם הסכם הנורמליזציה הזה, הוא לא הסכם נורמליזציה בין ישראל לסעודיה, הוא הסכם נורמליזציה בין סעודיה לארצות הברית, לנרמל את מוחמד בן סלמן, יורש העצר, שהיום הוא נחשב למוקצה בוושינגטון. זה יצטרך לקרות לפני שסעודיה תנרמל יחסים עם ישראל, ברגע שזה קורה, לדעתי הסעודים הולכים על זה. עכשיו, הסכמי אברהם, צריך לזכור, נתניהו שיווק את זה כשלום תמורת שלום וכל מיני כאלה וזה, בסוף זה לא היה שלום תמורת שלום, זה היה שלום תמורת שטחים. בסוף נתניהו ויתר על סיפוח 30% מהגדה המערבית, זה דבר שהוא מאוד רצה לעשות, הוא היה רציני בזה, זה לא היה ספין, אז הוא ויתר על זה, זה דבר אחד, ולכן האמירויות גם, אני חושב, הצילו פה את פתרון שתי המדינות, זה דבר אחד. דבר שני, מאז שההסכמים האלה נחתמו, גם בחרן, גם איחוד האמירויות וגם מרוקו, הייתה מלחמה בעזה, נכון? בחודש מאי. כן. הם לא ניתקו את היחסים, אוקיי? נכון. מה הם כן עשו? לכל אורך המלחמה הם העבירו מסרים בשקט לנתניהו ולגבי אשכנזי ולבני גנץ, אתם חייבים לגמור את זה כמה שיותר מהר, כי אנחנו לא נוכל להחזיק 50 יום כמו צוק איתן ולשמור על ההסכמים איתכם. וזה תרם מאוד לקיצור המלחמה הזאת. ואני חושב שזה היה דבר חשוב. עכשיו, אני חושב עוד שככל שהזמן יעבור, היחסים במדינות האלה יהיו הרבה יותר נכסים לישראל, ולכן גם ההשפעה המדינית שלהן על מדיניות ממשלת ישראל בנושא הפלסטיני, הפוטנציאל שלה יהיה הרבה יותר גדול. השאלה כמה המדינות האלה באמת ירצו להיכנס לזה. אגב, אתה אמרת שאתה מגיע למר דלאגו, ואתה רואה אדם מוכה, אדם פגוע, אדם שמכונס בעצמו, אך אדם שמכין את עצמו לסבב הבא. מה הסיכוי בעיניך אחרי שאתה יושב ומדבר איתו, שבאמת לטראמפ יש... לנצח בכלל את הסיבוב הבא, ושתיים, מה הסיכוי בכלל שנתניהו אחרי דבר כזה חוזר לזירה הפוליטית ואף לוקח אותו? אני חושב שלשניהם יש סיכוי לא רע לחזור לזה להיות נשיא ארצות הברית וזה להיות ראש הממשלה. נתניהו מצבו הרבה יותר קשה, כי יש לו משפט שאני לא יודע מתי יהיו הבחירות, אבל ככל שהבחירות יהיו מאוחר יותר, מצבו המשפטי כנראה יהיה קשה יותר, בניגוד למה שהם מנסים לספר לנו, התיק לא קורס, כן. אוקיי? המשפט מתנהל, ומתנהל לא כל כך טוב מבחינת נתניהו. אז, אבל שניהם יכולים לחזור, טראמפ סיכוייו בכלל לא רעים. אוקיי? זה עוד 3 שנים, קשה לדעת, אבל סיכוייו לא רעים. ואני גם חושב שעוד פעם, במידה ושניהם יהיו בנקודת זינוק באמת לחזרה לתפקיד, הם גם ימצאו את הדרך להתפייס, ונתניהו יבוא, ינשק את הטבעת, טראמפ ירגיש מבסוט. יחזרו ליחסים טובים. אגב, מה אתה חושב, על מה הספר הבא שלך, שבא לך לכתוב אחרי שהגעת לפסגה כזאת? האמת, התחלתי כבר לחשוב על זה. אני חושב שזה יהיה, אם את שואלתי את הפנטזיה, זה יהיה על, כנראה על ביידן ונפתלי בנט. על ביידן ונפתלי בנט. ביידן ונפתלי בנט, זה נראה לי הספר הבא. למה בעצם? כי אני חושב שזו מערכת יחסים מאוד מעניינת, בתקופה מאוד מעניינת, שגם פערי הדורות בין ביידן לבנט, גם בסוף, אנחנו לדעתי בחודשים הקרובים, נגיע לאיזושהי נקודת הכרעה בנושא האיראני, שתהיה מאוד מעניינת, ושני האנשים האלה, ביידן ובנט, יהיו שחקני מפתח באירוע הזה. אני חושב שעוד יהיו הרבה מאוד דברים מעניינים שיקרו, שיהפכו את זה גם למשהו אגב, מאוד מעניין. אגב, טראמפ לא הצטער על הסיפור עם איראן? ממש לא. לא, הוא כאילו... אז אנחנו אוכלים את החרה בינתיים. הוא ממש לא מצטער, הוא אפילו אמר כמה פעמים שלדעתו, זה הדבר, ההחלטה הכי גדולה שהוא עשה במהלך הקדנציה שלו, הפרישה מהסכם הגרעין. הוא לא מצטער על זה לרגע. וזה די מדהים, אני שאלתי אותו על זה כמה פעמים, הוא ממש לא מצטער. אגב, טראמפ בשום שלב, לטענתו, לא באמת רצה לתקוף את איראן. נתניהו מאוד קיווה שטראמפ הולך לעשות את זה. טראמפ אומר, לא היה צורך לתקוף את איראן, הלחץ עליהם עבד, ואם הוא אומר, אם הייתי זוכה בקדנציה שנייה, הם מבינים שאין להם ברירה, והוא חוזר למסע ומתן, והיינו משיגים הסכם יותר טוב, אני לא בטוח שזה נכון, אבל ככה לפחות הוא רואה את זה.
מדהים. ברק רביד, אני כל מה שנותר לי להגיד לך זה קודם כל תודה. בתקופה ש, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על עיתונאים ואנחנו אומרים, רגע, שנייה, לאן הלך המקצוע הזה שקוראים לו עיתונות? אתה מחזיר עטרה ליושנה. תודה רבה. אתה מחזיר כבוד גדול לדבר הזה שקוראים לו עיתונות ועיתונאי. תענוג שלם, אני התחלתי לקרוא, אני כבר מרותקת, אמרתי לך, זה אצלי בדיגיטלי, אז תודה רבה, וכן, אני חושבת שהרבה עיתונאים מחו לקינה מכל הסקופים, הסקופים של ברק רביד הגיעו עד לבית הלבן, בכלל לוושינגטון, הוא ידוע בתור סקופ, ברק רביד, תודה רבה לך, והמון בהצלחה, תודה רבה על הרעיון.